אמא שתקום בלילה, והבן שלה בוכה, והיא צריכה להעניק אותו, לתת לו אוכל, והיא תשאל את עצמה, יו, אני עייפה, אני לא יודעת אם אני יכולה לקום אליו. טוב, נראה, אולי מחר. יש אמא כזאת, זה, זה, זה תומבך, זה לא אמא. היא חושבת בכלל? זה כמו קפית. תראה את האבא. אך, פעת לי מנו, גם אני, אם לא הייתי בוכה, לא הייתי גודל. אישה שבפנים, זה, זה, יש לה מיתרים אחרים ממך. תהי, יושין, לא שומע, מי שומע, מי רואה, אני לא יודע איפה אני גר. מי שם, מה, הוא בכה בלילה ברצינות? מה את אומרת? חשבתי שזה שיר ארס. מי שומע, מי רואה? כשיש לב אימא, בום, זה כבר עבודה, בום, היא כבר עפה, אין לי כוח. רבותיי, היא לא ישנה יומיים, היא תקום אליו. היא גם חולה, היא תקום אליו. היא מרוסקת, היא תקום אליו. תהפך העולם. יהיה לה אוכל אחד, לא לי או לא. מה היא תעשה? היא תוציא מהפה שלה, תתן לבן שלה. היא שואלת, אני יכולה או לא יכולה? זה הבן שלי! רבותיי, זה אבא שלי! הלא הוא אביך קניך, זה המציאות שלי. למה אני נבראתי? מה זה יכול? לא יכול. תגיד, השתגעת? מה זה אני לא יכול? אם למדת תורה הרבה, אל תחציק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. מה מטרת המציאות שלנו, אחים יקרים? מישהו פעם שאל את עצמו, מה אני עושה פה? ילד בן 25 עולה על אופנוע איננו. בר מינן, תראו, אולם בלי תורה איזה פחד ליד הבית שלי נעלם. ילד אחד שבוע שעבר, היו עכשיו מצאו אותו. ילד בן 20 בפג'ה. תימני, מסכן. מה מצאו אותו? שחטו אותו, חתיכות זרקו אותו בגינה. תורפים אנשים, חיות! חיות! פחד עם ילד בן 20. חתכו אותו חתיכות, זרקו חתיכות. דיתחו אותו איברים מברים, בר מינן, זרקו אותו. מה זה? איפה אנחנו חיים? באיזה מדינה? מטורפים! תורפים אנשים! מה? כשאין תורה אל תשאל שאלות, רק כנראית אלוהים במקום הזה והרגוני. אל דבר אשתי. זה החיים שאנחנו חפשים מעצמנו? מה הילדים שלנו? ילדים שלו יהיה פראי אדם, יסתובבו ברחובות עם סמים, עם רצח. עם מי הוא יסתובב? אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם.